שלום לכולם וברוכים הבאים לקורס אנגלית לצרכים אקדמיים ברמת טרום בסיסי ב'. בקורס זה נעסוק בהבנת הנקרא ותרכשו כלים בסיסיים שיעזרו לכם להפוך לקוראים מיומנים ועצמאיים של מאמרים אקדמיים. שימו לב שכל הכלים שתרכשו בקורס נכונים לא רק למאמרים אקדמיים שכתובים בשפה האנגלית, אלא גם לאלה הכתובים בשפות אחרות ובתוכן עברית, כך שבהחלט תוכלו להשתמש בהם גם בקורסים אחרים שלכם באוניברסיטה או בכל מוסד אקדמי אחר. הקורס שלנו בנוי מ6 יחידות. כל יחידה מבוססת על מאמר אחד ומורכבת ממספר שיעורים. בשיעורים נקרא יחד את הטקסט, ותוך כדי קריאה נשלב הכרת אסטרטגיות למידה, הבנת מבנה המשפט באנגלית והרחבת אוצר המילים. אחרי שתצפו בשיעורים, תוכלו להמשיך ולתרגל עצמאית, וכך תוכלו לשפר את רמת הידע שלכם. שימו לב שבשיעורים נשתמש במונחים שהוסברו בסרטוני אסטרטגיות הלמידה, ונתבסס על ההסברים שהיו בהם. לכן, חשוב מאוד שתצפו בסרטוני האסטרטגיה המומלצים לפני הצפייה בשיעורים. כמובן שתמיד תוכלו לחזור לסרטונים אלה ולצפות בהם לפי הצורך. אתם מוזמנים להתחיל ביחידה הראשונה.